יו"ר האופוזיציה, ראש הממשלה לשעבר ושר החוץ, יש לו מה להגיד בעניין הזה. ביקשתי ממנו גם כן לבוא לדיון החשוב הזה, וגם לאפשר לנו קצת להרחיב את היריעה ולתרום מניסיונו. אז תודה רבה שבאת. תודה רבה. אני רוצה לפתוח בהודעה המצרית שלפי החמאס מקבל את ההצעה הישראלית לעסקת חטופים שנתניהו העביר להם. עכשיו גם ממשלת ישראל צריכה להסכים להצעת נתניהו ולשלוח עוד היום משלחת לקהיר כדי לסגור את הפרטים האחרונים, להחזיר הביתה את הגברים והנשים הצעירות והקשישים והחיילים והחיילות שכלואים במנהרות. אני רוצה להזכיר את ההצעה שלי, אני חוזר על ההצעה הזו, לתת לנתניהו רשת ביטחון פוליטית לביצוע עסקה. את החטופים שלנו צריך להחזיר. לא יכול להיות שבן גביר וסמוטריץ' ימנעו את זה שהם יחזרו הביתה, הם מתים שם. הזמן שלהם נגמר. הזמן שלנו נגמר, לחסל את סינואר ודף יהיה זמן, ולחסל את החמאס יהיה זמן, לחטופים אין זמן.